בוקר טוב, יש לי שמש בעיניים והמשקפי שמש הם באוטו. אנחנו עכשיו הולכים לווילה הגדולה בשביל לאכול ארוחת בוקר, אני עם קים ואריה. ואני חייבת רק להגיד לכם, רגע לפני שאני אתחיל את הוולוג הזה, שאני מאוהבת בעגלה. ונראה לי קים מסתדרת איתה גם יותר טוב, נכון? כי קלה כזו. קיצור, אני ממש אוהבת אותה, כי אתמול גם גיליתי שהשמש התחילה לשקוע. זה אדיר. השמש באמת לא מגיעה לה לעיניים. קיצור, ממש מה שאהבתי, היא קלה וכיף להסתובב איתה בחול. וכן, אוקיי. עכשיו אפשר להמשיך עם הוולוג, כי בינתיים, בזמן שסובבתי גם את המצלמה, האמת שעבדתי עליכם קצת, עשיתי את זה בגלל שהשמש הייתה בעיניים ועשיתי פרצופים מכוערים. אז עכשיו אנחנו ממש מתקרבים, מגיעים כבר לווילה. אני לא יודעת אם הראתי לכם אותם מבחוץ, אבל ככה היא נראית. ובעיניי מהממת, ובא לי ממש בית כזה בלב תל אביב. I'm just saying. Here I am, adding you. Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am. No, that's my dad. Me, I'm done. Ciao. Whoa, טוב, אז אנחנו נכנסנו לאוטו, והתכנון היה היום לנסוע לקאפ פרה, שזה ליד ניס. ומה שקרה זה שפספסנו את הפנייה, ואז ה-GPS אמר שכאילו במקום לבוא ככה אנחנו צריכים לבוא מסביב, מלמעלה, וזה עוד 30 קילומטר, כאילו הוא יריך לנו את הדרך בערך. אז אנחנו כבר על הכביש המהיר ופתאום אנחנו רואים שלט מונקו, ואז עידן אומר... אז עידן אומר, רוצה להמשיך כבר לאיטליה? ואז אני שואלת את קים, קים, בא לך לאכול פסטה? אז קים אומרת, ברור. ואז אמרנו, יאללה, בואו נמשיך לאיטליה. לא, כי אמרה שהיא רוצה לאכול ג'לאטו. ג'לאטו. בא לי גלידה ובא לי פסטה. זה לא גלידה, קים, זה ג'לאטו. סליחה, בא לי ג'לאטו, בא לי גלידה. והאמת שממש ממש מתאים איטליה כרגע. אנחנו אוהבים את איטליה. אז אנחנו בדרך לאיטליה. איטליה. צ'או. אני, יש לי הרגשה, אתה יודע מה? אחד הוולוגים הראשונים שצילמנו שעוד היה בערוץ הקודם שלי, זה היה בדיוק פה. זה פרינציפל. אתה זוכר? בדיוק ב... במעבר? בדיוק פה, זה היה איטליה, ואתה גם עשית צ'או. צ'או. קיצור, הרבה לא השתנה בארבע שנים. חוץ מזה שיש לנו עוד שתי בנות מאחורה. דו צ'יקיטה. זהו. חוץ מזה, אנחנו בדיוק, we're the same. לא השתננו. Same action. יאה! אני מתרגשת. איזה יופי, איטליה. איטליה התערפה מצרפת. הגענו! אנחנו עכשיו בסן רמו, ואנחנו רוצים לאכול אוכל איטלקי, ואנחנו רוצים גלידה, ואנחנו רוצים ספורה, שאני וקים כבר ראינו, ועידן לא רוצה שאנחנו ניכנס לשם, אבל אנחנו לגמרי לא יכולות להיכנס לשם. ויש כאן שוק, ויש כאן מלא אנשים, והאיטלקים פי אלף יותר נחמדים מהצרפתים. בצרפת כל הזמן אמרתי שכולם הסתכלו עליי שאני עם ילדים וכאילו לא אהבו את זה, כאילו איך סתם עם ילדים. ופה רק יצאתי מהמעלית, מהחניון, וישר שני איטלקים חיכו לי, אמרו לי משהו באיטלקית שאין לי מושג מה אמרו לי, אבל נראה לי זה היה משהו בסגנון של איזה חמודים הילדים שלך. איזה כיף. הגענו פה לאיזה מדרחוב, היא נראה לי צוחקת. ויש כאן חנויות. מה? מה? מה, היא צחקה? מה קורה איתכם? לא, הוא בפה שלה. מסתכלים עליי. אנשים. אולי מזהים אותם. לא, אני בספק. אולי באיטליה עוד לא הגיע הקטע הזה של ולוגים. אולי יש מקומות בעולם שזה נראה מוזר שבן אדם הולך ברחוב ומדבר למצלמה. את חושבת? בואנה, קיקו עשו מיתוג מחדש, יפה, אתה רואה? אתם לא רוצים לשבת, לשתות איזה אפרול שפריץ? הוא ישר, אתם לא רוצים לשבת, ואני מקים, קיקו, קיקו! הרבה קרה מאז שדיברנו איתכם. במסעדה, וואו, היה טירוף. ואריה, וליה, וזה, ולהחליף לחיתול, ועכשיו נתקענו בלי עוד חיתולים, ואנחנו מחפשים לקנות חיתולים, ואין בשום מקום. זה נראה כאילו הולך לרדת גשם. ואנחנו עדיין רוצים ללכת לספורה, רוצות ללכת לספורה. בוא נגיד שאנחנו לא רוצים ללכת לספורה, אנחנו רוצות ללכת לספורה.
ויש פה ארבע בנות נגד גבר אחד. אז כנראה שניצחנו. It's a lose-lose situation. אתה יודע מה זה אומר? הרבה שנים עכשיו אנחנו הולכות לנצח. אתה ב... אתה במיוט, כן. מה עוד? קיצור, יש מצב שאם לי אנחנו נקמבן איזה משהו. אני אנסה להשתמש בחיתול של אריה בינתיים. ברחנו בדיוק בזמן כי התחיל גשם. מה? יאלי. יאלי? You wanna see יאלי? אה, אוקיי. נורם. אה, נורם? נורם. You wanna let me vlog? Noam. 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 Can I vlog? No. Say mommy vlog. Mommy vlog. סוף סוף קצת זמן ליד הבריכה. בא לי והילדה כאן. נהנים, היינו בג'קוזי, אנחנו היינו מאוד מאוד חכמים. כולם עזבו היום את הווילה ללכת לטייל. אנחנו אמרנו נחכה. כשלי יצחה לישון צהריים, כי כבר ב-11 וחצי כבר גמורה ורוצה לישון צהריים כאן. אז אמרנו נרדים אותה, נרדים את אריה וניכנס לג'קוזי. וזה מה שעשינו, וזה היה כזה כיף. היא הייתה צריכה את זה, היא גמורה כאן. אנחנו משחקים איתה כל היום, כל היום היא רצה כאן, טרמפולינה ודשא וכדור ו... אז היא גמורה. עידן חי בסרט. מצלמת אותי? אני כן, אתה חי בסרט. טוב, תכף אני אראה אותך. טוב, תכף, נחזור אליך. הבת שלי, מה זה נהנית פה עם האבטיח ועם הגלידות? הגנדז ואבטיח. וקים גם נהנית לה פה עם הגלידות. ובעלי בעיקר נהנה. מה זה חי בסרט? אנחנו באים אליך. וואו. Ready? Go? I only call you when it's happening. איזה כיף זה להיות בבית לבד, שאין פה אף אחד. What's called? Oh no, ראית מה היא עשתה? עידן, היא אכלה את הגלידה והיא עשתה Oh no, cold. I think she got brain freeze. צריך להגיד, הכי קרוב לכדור הזה. אוקיי. אתה יודעת? כן. רחוק או קרוב? אוקיי. אוקיי, איזה צבע? אני ירוק. צריך הכי קרוב לכדור. לא רע. בואי גם. נראה לי זה אותו מלכה. אוהו, מן. הופה, תראי איזה קרוב. וואי. איך הרוח ככה, זה גם... די, המגרש שקור. אוי, שבא, בואי. מי שיקח את הכדור השחור. What you making, chef? מה פספסתי? אספרגוס. עכשיו עשיתי משהו מה. מה? לקחתי את הפרוחה, דמה קטנים כאלה. אוקיי. שמתי את זה בתוך הנייר כסף. כן. שמן זית ומלח ופלפל. ואתה זורק אותם באש? עכשיו עשיתי את זה על הגריל. וגם עשיתי בטטות. יו. נייר כסף, זה לא שווה כלום. זה דחוק. יו, They're huge. אתה עושים אחד על הגריל ולראות מה יקרה? על הגריל לא נראה לי טוב. נראה לי חייבים לבשל את זה במים, לא? טוב, יש לנו אספרגוס, טיפה נשרף. אש חזקה מדי, עידן טוען. יש לנו עגבניות עם מוצרלה. יש לנו חסה. איך עידן אוהב לעשות על האש? אתה מרגיש גבר, אה? דואג לכל הבנות. איזה מצחיק זה, עידן כל החופשה הזו הוא רק עם בנות. עידן, יש הרבה גברים שמקנים בך, שהיו מתים להיות רק עם בנות כל החופשה. אנחנו ברמזור אדום ובחיים לא הייתי כל כך צריכה להיות ברמזור אדום. אנחנו יוצאים. רגע, ריכוז. בסדר. ריכוז. לאט. בדרך הכלכלה. קים, ספרי להם, אני לא יכולה לדבר. אה, בגלל זה יש את הרמזור. כן. חכמים. לאט. אמנם זה ירידה. קים, ספרי להם, כי אני באמת לא מסוגלת לדבר. אשלי לא נהגה באוטו עם הילוכים, משהו כמו 5-6 שנים. עכשיו, היא אמרה לנו,
טוב, בעליות וזה, אני אולי קצת נסתבך בזה. אני לא יודעת לעלות עלייה. הכל פה עליות. הכל פה. אני לא יודעת לעלות עלייה. לקחו אותנו דרך הערים. במקום להגיע ישר לאוטוסטרדה. לאוטוסטרדה, אז לקחו אותנו דרך הערים וזה. יפה יפה, אבל כמה אפשר? ואיזה מסכן אחד מאחוריי, יצרנו בדיוק כאילו ממש בצומת, ממש ממש בעלייה. והוא מאחוריי הבין שעוד שנייה אני נכנסת פה, אז הוא התרחק אחורה. הוא התרחק, כולו. צחוקים. מתישהו נגיע ובוא נקווה שזה טוב. בוא נקווה שנגיע בהיי-ווי. הגענו למשימה החדשה. למלא דלק. אוו, איזה בוקר, יש לי דיזל על הידיים, כולנו רעבים, זינוק בעלייה. אני רק רוצה להגיע, חייבת להגיע, אנחנו עכשיו בדרך ללוקסיטן, ואני לא אצלם את זה לבלוג, כי אני עושה סרטון שלם לערוץ הראשי, זה הולך להיות ממש מעניין, אבל אנחנו נצלם קצת את המאחורי הקלעים כאן, כי יש כאן מאחורי הקלעים. די מצחיקים. ורק התחלנו בשמונה בבוקר. כן, התחלנו בשמונה. ואריה איתנו, אפרופו, בצירות הלכת. שעכשיו נהרס, כי הוא כולו מלא בדיזל. אוי, תגידי, איך תנקי את זה? הבאת את ה... האמת שיש לי את השפריץ, יש לי את האלכוג'ל ויש לי את... במקרה, אוקיי. במקרה. אנחנו הולכים עכשיו לאכול ארוחת צהריים, והיה מהמם בשדות, ממש כיף. ועכשיו אנחנו מטיילים לנו פה בפרובנס. הבחורה הנחמדה שלוקחת אותנו לסיור, לקחה אותנו בערך חצי שעה נסיעה, ואנחנו נסיעים כאן ממש בין הערים, ורואים את השלגים על הלמעלה של של ההרים. פסגות הערים. פסגות, והנה עץ סגול, והנה עץ ורוד. והנה גשר קטן. בתים בסגנון פרובנס, ופשוט מהמם פה ברמות. אנחנו רעבות, אז הגיע הזמן לאכול. יאו, תראי את העיזים. קים, תראי כמה. יאו, קים, פה את עושה לי את האוטפיט עם העיזים. גדול. חברות של... אני רוצה להגיד. מה? תמיד אנחנו אומרים שזה החברות של מיה. לא, הפרות, הפרות הן חברות שלי. זה רלן שטו. זה רלן שטו? כן. כל בסדר. כמו שהיא מסמסת, אימא. איך אני מסמסת? אז אנחנו יושבים במסעדה, ואנחנו עצרנו להפסקת לא אכלנו כלום, ארוחת צהריים של היום, גבינת עזים עם אשכולית וארטישוק עם פרמזן. זה הלובי של המלון. איזה מהמם. מן הסתם, אנחנו מצאנו את עצמנו בחנות ומצאתי כאן שיש גם לי עידן, ועידן תמיד גונב לי את הסבון שלי וזה מעצבן אותי באמבטיה, אז אני קונה לו את שלו. טוב, אנחנו עכשיו בחזור. אריה לא כיף לה, משום מה, ואנחנו יושבים בפקק. ומה עושים בפקק? אוכלים. תביאו לנו כאלה. איך קוראים לזה? קליסו. קליסו. זה משקדים בפנים, נכון? כן, זה קשר. זה שקדים וזה סוכר מבחוץ, כאילו? ביי. יו, איזה פקק, יו. מה נעשה? לא, למה ירי עכשיו היא ברוכה? למה היא לא ברוכה לפני הפקק? כן, אה? בבקשה. היא תורנה בפקק. מה שאת אומרת. מה שתגידי. תראו איך זה נראה. תראי לה מוצץ. זה של אוקסיטן. היא בלי מוצץ? היא מוצץ. רוצה? מה איזה? לא... מרציפן. רגע? לא. מוזל לך? אני לא אוהבת מרציפן. אני כמו מרציפן. אני לא אוהבת מרציפן. מעולה. שקדים קדם. אמא מתה על מרציפן. היינו חותכים פה לשאנטרופד. נכון? נכון.
הם עושים מסנטרופה וזהו. היי, אז אנחנו עכשיו בניס, והיום יצאנו עם קים, שזה לא מפתיע. אנחנו גם עם אמיליה, ואוריאן בא איתנו היום. ועכשיו אנחנו בהתלבטות, מה לעשות? ללכת לכיוון הים, או ללכת לכיוון החנויות של השופינג? ונראה לי שאני ניצחתי. אני לא יודעת מה קרה לי, אבל יצא לי כאן חצ'קון, ומה זה כואב לי ממש. יכול להיות בגלל שכאילו יש כל מיני מוצרי טיפוח שלי רגילים שלא הבאתי איתי איתם לפה. לא הבאתי אותם איתי לפה. בגלל שיבש כאן, אז זה טוב לך. השיער שלי יפה פה. נכון, השיער שלי מהמם פה בגלל שיבש. אולי לא נעזור. והאמת שלא הייתי צריכה לשים עדיין דרי שמפו, אני כבר יומיים ולא הייתי צריכה לשים. אז מה את אומרת, כי מה נקנה? אוקיי, לי יש כבר רשימה מסודרת. אוקיי, אנחנו צריכים לש, אנחנו צריכים נעליים. צריך ספורה, צריך פוטלוק, צריך אדידס, צריך הרבה דברים. צריך. אהבתם? שהיא לא אמרה שהיא רוצה, היא אמרה צריך. זאת אומרת, אם לא נהיה בספורה, סוף העולם. רוצה להשתתף בבלוג שלי? אני אשמח, את לא מערכת אותי כבר יותר. וואו, אני לא רואה אותך, אני מרגישה שכל הטיול הזה לא ראיתי אותך. עכשיו את רואה אותי? הוא לא... כאן מסעדה. לקבק. אחד לא אוכל בה. כן, מסעדה קנדית, ויש כאן פוטין קנדי. אם אי פעם תהיו בניס, תבואו למסעדה הקנדית. וזה הכי לא קנדי מבחינתי, שאנחנו לא היינו פה עדיין. מתישהו נצטרך להיות פה. לא יפטרו אותך, הקנדית. נכון, בכל טיול אני מגיעה למסקנות, אז בטיול הזה הגעתי למסקנה. שמה? שאני הכי אוהבת את ניס מכל העיירות כאן על החוף. פעם חשבתי שזה כאן, אבל שיניתי את דעתי. למה? כי ניס היא הרבה יותר גדולה. כן. יש פה הרבה יותר, ואני ממש אהבתי את הפארק הזה באמצע, ואת הכיכר, ואת החנויות, ויש את הים, והמים כאן כחולים יותר. טורקיז. יאה! אתה יודע מה עכשיו שמתי לב? אה! איך קוראים לצבע של הלק שלי? לא, אתה לא מאמין. ניס? אזור בלו. כמו הקוט דאזור. וזה בדיוק הצבע של הים פה. Don't say. I do say. רק אני, או שהטיול הזה אף. כן, אני לא... אני עוד לא נכנסתי לאווירה. עוד לא נכנסתי לאווירה של חופש, אנחנו כבר חוזרים. משהו מוזר. אמיתי אני אומר לך, אני לא מרגיש שהגענו לפה. לא. איך, כאילו, שבוע, איך? לא, אני לא, כאילו... כי אני אגיד לך למה. כי מהרגע שהגענו לפה אנחנו עובדים. אין לנו מנוחה. גם לא ראיתי אותך. אני מרגישה שלא ראיתי אותך כל השבוע. איך קוראים לך? יש לך ירוק פה. אוי, לא. כל הזמן הזה אני מצלמת ברוק ויש לי ירוק בשיניים. פה. אז למה לא אומרים לי? פה. או, מן. מה הכי אמיתי? נסין. Why did you spit on my face? אתה יורק לי בפרצוף. אבל תעשי. אז אפשר לראות שאני אחרי מקלחת כרגע, ויש לי מסכה בשיער, ובזמן שאני מחכה עם המסכה אמרתי, יש כאן אמבטיה גדולה, ויש לי דברים מלש שקניתי, אז למה שאני לא אעשה אמבטיה? אז אני עכשיו עושה את האבו באת שלי, וחשבתי שאני אראה לכם איך זה נראה. לכל אלה שלא מכירים את לש, מה כל הבאת' בומז האלה עושים. אז אני ממש אוהבת את האבו באת' הזה, כי הוא ממש נעים, והוא הופך את כל האמבטיה לירוק, וזהו. אז אני הולכת עכשיו לעשות את האמבטיה שלי, וזהו. נראה לי אני אסיים כאן את הוולוג. אז יאללה, ביי!